נכון. לויד. עוד פעם ברכץ, איזה חסימה של ווילי וורקמן. צריך למצוא את גרם, שמוצא את גסטין, זה שלשה חופשית. שלשה משלו, בצד השני. כמעט 14 כאלה למשחק. גסטין עולה לעוד שלשה, ותופר גם את זה. גרם, עם הקרש. קיצ'ן מאבד את הכדור. זגרם יוצא למתפרצת ושם שתי נקודות, סוחט את העבירה. עוצר עצמו לפנים מול ברקוביץ' שלא מקבל את הכדור, וברנדון באומן מטביע את הכדור הזה. ישראלי, אבל עוד פעם חסימה מקוברברג, מבל את הכדור קוברברג בפנים, נותן כדור נפלא לווילי וורקמן, שמסיים את זה בלאף. והוא חוזר של הקבוצה הביתית. יבזורי עכשיו לשלוש, הנה זה, שלשה של דגן יבזורי שמעלה את חיפה ליתרון ראשון במשחק. מולד בירקץ, באומן, מכסים את הכדור לבקמן, שקבל בחסימה את לויד, והוא עולה לדנק נפלא, כאילו לא היה מולו אף אחד. לא מצליח מול הלחץ, גרם לוקח את הכדור. שתי נקודות קלות ומתפרצת. הובר. הובר ללא נקודות עדיין הערב. רג'י בקנר. טסתי לעמית שמחון שמכיר את האולם הזה, מכיר את הפרקט הזה, שיחק פה. אבל עכשיו רג'י בקנר מקבל כדור פנטסטי מגסקינס. דרון חוזר להיות 9. באומן. אני אזרה לי בחוץ, עולה לשלשה, קולע את זה. זה שלשת גוני קלאסית. שהוא נסה לקלוע את הסל, בינתיים זה קיצ'ן. נחסם על ידי ברנדון באומן. 5 שניות על שעון הזריקות. אם זה נתון פשוט בלתי נתפס, 20 כדורים חוזרים יותר לאלת הערב. גסקינס, צריך לנער מעצמו את המגן שלו. רוקמן יעביר את החצי. רוקמן הולך עד הסל, גלגל את זה פנימה. מצמצם את היתרון עוד פעם לשמונה. וורקמן, בלייזר, עולה לשלושה, קולע אותה. בלייזר, לשלושה, קולע אותה. יש שתי שלשות של בלייזר שהגיעו כנראה.